תרגיל אחד ושתי תנועות עיסוי לאזור של קמט ה-11. עכשיו קודם כל בואי נעשה סדר, אין לכל הקמטים מספרים. לקמט הזה קוראים 11 כי יש לו צורה של שני אחדים שזה 11. ואנחנו רוצים לפתוח את הקמט הזה בגלל שהוא בעצם גם נותן לפנים הבאה מאוד מאוד רצינית וזעופה, ומכאן הוא נוצר מהבאה או מרוכזת או זועפת או כל מיני כאלה, וגם נותן לפנים מראה הרבה יותר פתוח וצעיר כשהקמט הזה הוא פחות עמוק. לא בטוח שהוא ייעלם, אבל הוא יהיה פחות עמוק. אז אנחנו נתחיל קודם עם שתי תנועות העיסוי. תנועה אחת רק ככה קצת מרגיעה ומושכת את המקום הזה כלפי מעלה, אפשר לעצום עיניים ועם קצות האצבעות פשוט למשוך את האזור הזה בתנועה עדינה קצת כלפי מעלה. אפשר לחזור על התנועה הזאת 30 פעמים. עכשיו אנחנו נחזור על מה שעשיתי בסוף, על התנועה הזאת של הפתיחה מגשר האף כלפי מעלה והחוצה מעל הגבות. גם את התנועה הזאת אנחנו יכולים לעשות, יכולים לעשות 30 פעמים. עכשיו לתרגיל. בתרגיל אני רוצה כן לחזק את השרירים, לא אלה שסוגרים אלא דווקא אלה שפותחים, אבל זו תנועה שהיא דומה. אני מניחה את כסות האצבעות ופותחת את האזור הזה, ועכשיו עם המשקולת של האצבעות אני רוצה בעצם לעשות את הקיבוץ, אבל עכשיו יש לי משקולת, אז אני מחזקת את השרירים אבל לא במקום של הזעף, אלא להפך, במקום שאני רוצה לחזק את השרירים שיפתחו קצת את הדבר הזה. אז שוב אני חוזרת גם על הדבר הזה, זו תנועה ממש ממש קטנה, אפשר לחזור עליה 30 פעמים. על כל הדבר, לא לחזור יותר מפעם ביום, ואל תתנפלי על הפנים שלך. ואם את רוצה לדעת עוד, גם על יוגה לפנים, גם על יוגה לגוף, גם על השילוב בין כל הדברים האלה, ולשילוב של תנועה, תזונה ותודעה, אז כדאי לך להמשיך לעקוב אחריי. אני אבישג אמיר, ביי.